יש לי קטע עם להוציא דברים מהחבילה. זה גם לא הנאמר הראשון שאני מוציא דברים מהחבילה. מה זה? מי זו? יפעת? לא הספיק לך הספנקים? רוצה עוד? בואי, מחיאות כפיים ליפעת! סתם אחרי זה בבית אני אביא לכם משות. אני בחור של BDSM. אני שולט. רואים איך אני שולט? פאו, פאו, פאו! סתם, אני שרמוטה. אחי שפחה. תן לי. תספינק לי. תספינקי. למרות שאני בקטע של גברים. טוב, את מי אני צריך להציג רגע? אין לי אוויר, חייב להפסיק לעשן. אוקיי, רג'ינה! רג'ינה, את מוכנה? מוכנה ומזומנה. אני רוצה לקבל לו מחיאות כפיים, סערות. איזה כלה ביום חתונתה! איזה כלה! כלה תקלה! כמו שנראה. וואו. וואו. אפשר לראות מהפרופיל? חיאות כפיים.